אז לא, אני לא כל כך יושן טוב בלילה, אבל הלילה הזה עם רבי אברהם סבת שנמצא כאן איתי בשיחה קשה מאוד, שאת הדמעות האלה אברהם כבר לא יכול להכיל. הייתי בכפר סבא. הייתי בכפר סבא אצל ילדה בת 26 שמתישהו בחיים, עד שהגיעה לגיל שלה, היא עברה משהו בחיים. היא עברה את גיל העשרה, עד שהגיעה לעשרים ו... ואומרת הגמרא שנערים מלשון התנערות הם. נער, הוא נקרא נער, מלשון שמתנער. הוא לא מודע למעשים שלו. אם אתה לא מכוון אותו, אם אתה לא מדריך אותו, אם אתה לא מגביל אותו, אם אתה לא משתף אותו, מראה לו, מכוון אותו ונותן לו הכוונה, השראה, דוגמה טובה, הוא מאבד אותך. הוא מאבד את עצמו, הוא אוכל אותה. ואותה נערה שלא הייתה לה את האמא שתגיד לה שהיא הכי טובה ותגביל אותה, לא היה לה את האבא שיחבק ויואב אותה, יצא החוצה לשמש השורפת, לשמש הבוערת, החמה, שאם אתה חס ושלום שוכח ילד ל-20 דקות, הוא הופך להיות חביתה על המחוות. הגעתי לבית בשעה 1 ומשהו נקראתי, ב-2 ומשהו הגעתי. יושב מול נערה, כבר בחורה בת 26, ויקטוריה. יושב לידי האבא שלה, האח שלה, שהוא בא לשיעורים שלי. והילדה אחרי ניסיון התאבדות, אחרי שניסתה לשים קץ לחייה, רבי אברהם לא עמד בשתי שניות בכי שהוא שמע. אני לא יודע איך אני עמדתי בשעתיים ורבע בכי של התקף חרדה, דמעות, התפרקות, בכי של ילדה שבעולם לא ישכח את הבכי שלה. ילדה ש... 6 שנים אחרי ניסתה להתאבד, בגלל שלפני 6 שנים היא לא חשבה על מה שהיא עשתה. היה לה בחור מתונף, מזוהם, ספק יהודי, פרצוף של שועל, מוח של נחש, אריה טורף. זה כבר לא בני אדם, זה גם לא בהמות אדם, זה חיות טורפות אדם, זה קניבלים. שמתברר שהיא לא חשבה פעמיים, והיום כדי להיות אין, להיות כמו כולם ולרצות שתאהב אותי, לרצות שתהיה איתי, לרצות שתימשך אליי, לרצות שתמשיך להיות איתי, אז צריך להיות מה שכולם עושים. צריך לעשות מה שכולם כבר עושים. אז הכלב הזה, שלדעתי הדין שלו צריך להיות דין אחד ברור, וזה לא כיסא חשמלי, זה להוריד לו איבר איבר, זה לשחוט לו את האיברים שגרמו לילדה בת 26 אחרי 6 שנים לבכות, להתאבד על זה שהיא עשתה טעות פעם אחת והצטלמה איתו 1:10 במעשה שלא יעשה. והוא מתונף, הוא נכנס לאתרים של חולניים, לאתרים של משוגעים, איפה שיש אנשים בדיוק כמוהו בחיים. וכדי להיות חלק מהדבר הזה, כדי לראות אחרים ואחרות מה הם עושים ועושות, אז אמרו לו שהכרטיס כניסה והדמי כניסה זה לא שקלים, זה לא ממון וכספים, זה תן לנו חומרים שלך שתפיץ אותם כמו שיפיצו לך מאחרים, שתפיץ גם אתה לאחרים את מה שיש לך. והוא הפיץ את הסרטון שלו איתה של 1:10. והיא מסכנה, היא אומרת, עשרות ומאות אלפים צפו בזה. איך אני אלך ברחוב? איך אני אלך בעיר ש... הסתכל עליי בן אדם שהוא יודע איך נראה הגוף שלי, הוא יודע איך נראים האיברים שלי, מה עשיתי, מה אני עושה.
איך אני מתנהגת במקום הכי צנוע שיש בעולם, במקום הכי קדוש שיש בעולם, שהפכנו אותו להכי תמה מכולם. הילדים לא חושבים, הנוער לא חושב, כי נתנו לנו טלפונים, סמארטפונים, מחשבים, טאבלטים. נתנו לנו את כל המכשירים החכמים כדי לקחת לנו את המוח. לכן זה נקרא מוח שב. מושיבים לילדים את המוח, משביטים לילדים את המוח עם כל המכשירים החכמים שעשו ילדים מפגרים, מטומטמים, חולניים, דורסניים. הלך הפיץ סרטון של הנערה הזו, גמר לה את החיים, היא מתביישת לצאת לרחוב, היא מתביישת שמישהו במעבר חצה לא עבור ויראה אותה, וחס ושלום אולי הוא יודע איך היא תתבייש. אתה יודע לאן מגיעים פה? מגיעים לגועל נפש, שאם לא נתעורר אנחנו מאבדים הכרה. ללכת לפרסם סרטון של ילדה?